בזה גימל זה גדול, מהי דלת זוהי שפותח את הכל, היי ובבזו שפרחו לי בחולות, זין חטא שהם ביחד זהו היטושי זהו ט' זה וי' זה כ' זה ולמד למד מם ונון הם. Yeah, you could sing with him, right? It's okay. מם ונון הם. קח לך ותן גם לו סמך עין עין פי וגם צדיק עד לב שמיים קוף זה וריש זה גדול על הכתפיים ילד טוב ירושלים שין שה אוי גדול שין ותף תודה ונגמרה ההצגה דש לכל המשפחה ולך לך לדרכך שלום תקרא לי שלום